הנה אני כאן, באתי לעולם לתת את הזמן. אלן, כל מי שקיוויתי שיהיה פה כאן. מיכאל היקר, אני רוצה להיפרד ממך. התרשמתי מאוד גם מהמקצועיות שלך וגם הדוגרות שלך. היה כיף, אתה אחלה גבר. בהצלחה רבה בהמשך הדרך. בטוח שאיכשהו נתראה. זהו, תודה על הכל, בהצלחה רבה, ונהיה בקשר. סלם טק. לגלות בחור מקסים, מדהים, להבין למה בני הנוער בכוכב יעקב כרוכים אחריך ככה, אבל השארת לנו ירושה מצוינת, את נעמי אשתך. אז תמשיך הלאה ושיהיה לך בהצלחה. והכל עוד לפניי, מולם רצים מהר מדי, הם מנסים לסמוך עליי, זה לא כדאי. ומה אני רוצה, ללכת על בטוח או על הקצה, מה שירצו או מה שארצה, צד מרצה או צד מרוצה, כן, כל הזמן אומרים לי לך תדע, אני בוחר לברר מאלון. שתצליח לעשות מה שאתה רוצה באמת. עודד היקר, פחות רבות בהמשך הדרך, תהיה חסר בנו פעם את נשיא. חסר לי כרגע, אני לא יודע למי לתת ציוד, כאשר הוא לא נמצא לידי, אני עובד לבד. אתה תתגעגע אליו? לא. בחום הזה. בנדיבות, בחיוך, בתחושות הביטחון שאתה משרה מסביב. היה ממש כיף לעבוד ביחד, היה נעים, היה טוב, ושיהיה לך בהצלחה. בחיוך, בראש גדול, ולכן לך, הרבה בהצלחה. כל מה שעבר ימשיך לחיות בך, כל מה שעבר, מה שתחפש, אתה תמצא בך, תמצא בך הכל. מה שתרצה, כבר חי בך. להגיד לך תודה רבה על כל העזרה, על כל מה שעשית בשביל משפחות עמונה. היית לי אישית משענת כתף ואוזן קשבת, גם כששמחתי והצלחתי וגם כשהייתי כואבת. יודעת לפרגן, להשיא עצה, להעיר ולהראות את התמונה הרחבה. כי זו היא תמצית תפקידה שמלווה טובה ונאמנה. ראינו בעצם את כל כישורי הניהול שלך ואת היכולת לתמרן בין מיליון גורמים. מעריכה מאוד. חנלה, מה שתמיד תמיד תמיד עזר לי זה החשיבה הצלולה שלך. שתמיד ידעת למקד אותי מה צריך ביישוב ולא מה רוצים ביישוב. תמיד נתת לנו תחושה שמעלה לבונה הכי הכי חשובה לך. הרגשתי שיש מישהי שתמיד אני יכולה לפנות אליה והיא תהיה הכי לצידי. אז אני רוצה לאחל לך עכשיו, כשאת יוצאת לדרך חדשה, שיהיה לך המון המון בהצלחה בכל מה שתבחרי לעשות. ואוהבת אותך, נשיקות. מתחילה ללכת צעד צעד, זה בא מבפנים, אתה אומר לעשות לא לדבר. באמת ליווית אותי הרבה שנים, זה היה ליווי גם חברה, גם מורה, גם פסיכולוגית כשצריך.
עשית את כל זה תמיד בנעימות ובמרופנים וממש התגעגעת אלייך. ואני מאחלת לך שעכשיו בתחום החדש שמצאת עצמך תמצאי, וואו, זה כיוון שונה לגמרי, את המקום האישי והעדין, והעדינות שלך תוכל לבוא לידי ביטוי, אולי פחות שפה מקצועית, אבל יותר מקום לרגש וליחס ולקשר, ואני בטוחה שתהיה אלופה בזה. בהצלחה. יעל וייסמן היקרה, רצינו לאחל בהצלחה רבה רבה בהמשך הדרך. אנחנו נזכרים בכל העזרה הרבה שנתת לנו כאן ביישוב אלי. לנו, לי באופן אישי, בכל ההתמודדויות הקהילתיות ולא רק. תמיד לדעת להיות עם חיוך על הפנים. להסתכל על החצי כוס המלאה. לדעת להפריד עיקר מתפל, לכוון נכון. בכלל להיות בפרופורציות, להרגיע ולשקול את הדברים נכון, בחוכמה ובשכל. יעל וייסמן, המוערכת, הנערצת, שמעתי עלייך עוד הרבה לפני שהגעתי למתנס, ותהני למשפחה. תמשיך להיות שנון, נחמד ומקסים, קוסם, בהצלחה, וכנראה להיפגש עוד. אני רוצה לברך אותך שאתה עוזב אותנו. קודם כל זה עצוב לנו מאוד, ולי אישית. היה לי, גם אנחנו מכירים ככה עוד לפני, אבל גם היה לי העונג לעבוד ביחד איתך. אין ספק שאתה מקצוען בתחומך. מאוד מאוד נכון ומתאים בעבודה שלך מול הנוער. בהצלחה רבה, תהנה מהזמן, בבית. פליקס, פליקס הקוסם. היית איתנו די הרבה זמן, כמה שנים טובות. למדת, התקדמת, הבאת לנו הרבה קסם לחיים. בני הנוער שעבדת איתם מעריצים אותך קשות. עשית גם לא מעט שטויות, לפעמים אפילו מוגזמות. אתה תחסר לנו, אולי תבוא לבקר אותנו, לעשות לנו מופעי קוסמות.
Another turning point, a fork stuck in the road. Time grabs you by the wrist, directs you where to go. So make the best of this test and don't ask why. It's not a question but a lesson learned in time. It's something unpredictable, but in the end is right. I hope you had the time of your life. So take השיחות בינינו היו שיחות פילוסופיות, שיחות על מהות החיים, שיחות על אנתרופולוגיה, שיחות על מה צריך לעשות, על מה נכון, על נוער בסיכון, על שיחות על הלב. הם יחסרו לי, גם הדמות שלך שמסתובבת פה עם הצורה המיוחדת שלה והמבט המיוחד שלה, גם היא תחסר. אני מקווה שתמצא מקום עבודה טוב, משמעותי, קרוב לבית, תהנה עם הילדים ועם המשפחה. At the time of your life. Something unpredictable, but in the end it's right. I hope you had the time of your life. It's something unpredictable, but in the end it's right. I hope you had the time of your life. אז לא נותר לי אלא לאחל ברכה והצלחה לעובדים הפורשים, לעודד, סגן מנהלת המתנס, שעשה בשנים האחרונות כמיטב יכולתו, גם בארגון של אירועים גדולים שהמתנס הוביל, לעובדות המדור יעל וייסמן וחנה יעקובסון, שדמותם מאוד תבועה בהרבה מיישובי בנימין, על הפעילות, על הליווי, על ההתחברות לקהילות שאותם הם ליוו, כמו שאמרתי, ברוח בנימין, וגם לעובדים אחרים בתחום הנוער, אם זה פליקס, מיכאל, שעבד בעיקר בכוכב יעקב, אבל בחלק הטביע את חותמו בעשייה שם, וגם את אברהם טיילור היקר, וכמובן, כמו שאמרתי, אני משוכנע שכולכם תשמשו שגרירים טובים לבנימין ותפיצו את רוח בנימין בכל מקום שתגיעו אליו, וזו ההזדמנות לומר לכם תודה אחת ענקית על כל מה שעשיתם, על השעות שביליתם, וחלקם בשעות קשות, שעות לילה מאוחרות, ושהשם ישלם שכרכם. וניפגש. מה יהיה כתוב? אדם של חלומו. די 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 די